שלום עליכם צופים בבית, מה שלומכם? אה, ברוך השם, ברוך השם, רק שנשמע בשורות טובות. בפעם הקודמת למדנו את המושג נעשה ונשמע. למדנו איך אדם יכול בעצם להשתמש בכוחות שיש בו ולהפוך כמו מלאך, כמו הסוד שמלאכים יודעים להשתמש. והסברנו שהכוח הזה שאדם יכול לעשות בעצמו זה את עצמו. איך הוא עושה את עצמו בעצמו? על ידי זה שהוא בעצם משנה הרגלים מסוימים, משנה את עצמו, הוא בעצם ממית משהו בעצמו, משהו שלא היה כמו שצריך, ועם המעמתה הזאת בעצם נברא משהו חדש, זה כוח של המלאכים. אבל בעצם, אתם יודעים, צופים יקרים בבית, לשנות משהו באדם זה לא דבר פשוט, זה לא דבר קל בכלל. איך אפשר האדם לשנות בקרבו, במהות שלו, בפנימיות שלו, משהו שהוא רגיל לו, אחד רגיל לו 50 שנה, אחד 30 שנה, אחד 90 שנה, כל אחד במהלך החיים שלו. איך אתה יכול לדרוש מאדם לשנות משהו שהוא רגיל? הוא כך נולד עם זה, עם הגנים האלה, עם ה-DNA הזה. זה ככה מהלך החיים שלו. נכון? לא נכון. אז האדם כן יכול לשנות. האדם יכול לשנות, ולו חרב חדה נמצאת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הפרק. פורענות. אני אספר לכם רבותיי, אנחנו נלמד קצת תנ"ך היום. אספר לכם סיפור, כולנו מכירים את הסיפור שדוד המלך נלחם עם גוליית. וכשניצח דוד המלך את גוליית, אז יצאו רבבות בני ישראל לשיר ולהלל את דוד המלך. היה קנאה בין שאול המלך לבין דוד שעדיין לא היה מלך. ושאול המלך רדף את דוד כל יום, כל רגע ורגע. כנראה שבערה בתוכו רוח קנאה. דוד המלך היה מסתתר. באחד הפעמים, חברו הטוב של דוד המלך, יונתן, הלא הוא בנו של שאול המלך, הזהיר את ידידו, ידיד נפשו, את דוד, אמר לו, תשמע דוד, אבא שלי מנסה לחתור חתירה ולהרוג אותך. תברח. ברח דוד המלך. וכשהגיע דוד המלך, לאן שהגיע? רעב, צמא, בלא אוכל, ולא סתם חזל הטיבו להגדיר שגדולה לגימה שמקרבת רחוקים. שני אנשים רחוקים שהם ביניהם קשר, אבל לגימה קטנה, כוס קפה, חתיכת עוגה, מזמין אותו אולי לאיזה מסעדה קטנה, לאיזה תערוכה. הדבר הקטן הזה לגימה מקרבת בין שני אנשים רחוקים. מצד שני, אוי, זהירות, כי גדולה לגימה שמרחקת בין הקרובים. שני אנשים יכולים להיות אפילו שני אחים לצערנו הרב, שפתאום אחד לא הזמין את השני, לא כיבד אותו, לא נתן לו, לא הראה לו פנים, לא, לגימה קטנה, כוס קפה, הוא לא הזמין אותי לכוס קפה. גדולה לגימה שמרחקת בין הקרובים. צריך להיזהר מזה מאוד מאוד. עד כדי כך גדולה לגימה שמתעלמת מן הרשעים, אנשים רשעים. אגב, אין רשעים בישראל, אבל רשעים, מה? לגימה, אדם שיש לו גמילות חסדים, של פתאום מצויה לכל עובר ושב, אפילו ככה מתעלמים מאותו בן אדם, מתעלמים מהרשע הזה, לא משנה מה הוא עושה, איך הוא עושה, הלגימה, מה שהוא נותן לאחרים, מתעלמת מן הרשעים. וגדולה לגימה, שאפילו עד כדי משרה נבואה על נביאי הבעל, אנשים שהם בעצם נביאי שקר, הלגימה הזאת, ההכנסת אורחים הזאת, יכולה אפילו להשרות שכינה ולהשרות רוח הקודש בנביאים כאלה נביאי שקר. מה אני רוצה להגיע רבותיי? על אותה לגימה, גדולה לגימה, שהשגגה של הטעות עלתה זדון. בנו של שאול המלך יונתן נפרד מדוד, היה צריך לתת לו משהו לדרך. תן לו סנדוויץ', תן לו איזה שתייה, משהו יוציא לדרך, למה אתה לא נותן לו? ותראו מה אותה טעות גורמת, דוד המלך יוצא, מחפש את עצמו, מגיע לסף רעה ומגיע לנוב עיר הכהנים. נוב עיר הכהנים, שראש הכהנים שם, האחראי על כל הכהנים היה אחי מלך. נכנס דוד המלך ומבקש ממנו בתמימות, תן לי משהו לאכול. אחי מלך, הכהן הגדול, למה לא? בתמימות. עכשיו, הוא לא ידע שדוד נרדף. הוא לא ידע ששאול המלך רוצה להרוג אותו. בתמימות, נותן לו לאכול, נותן לו לשתות, למה לא?
לגימה, שימו לב, השגגה שלה מעלה זדון. באותו מפגש היה גם אדם בשם דואג האדומי. אותו אדם, הוא היה מוכר, היה אדם מכובד, היה אדם רציני, ולא עלה בדעתם לא של דוד המלך ולא של אחי מלך הכהן, שדואג אותו דואג ילך ויספר את מה שהוא רואה לשאול המלך. אז דוד המלך מקבל את האוכל, מקבל את הסנדוויץ', מקבל את השתייה, ואותו דואג ניגש לשאול המלך ואומר לו, תשמע אדוני המלך, פשוט בהלשנה, אתה יודע שדוד ואחי מלך הם ביחד, ומנסים, הם חותרים חתירה להפיל אותך. שאול המלך לא חושב הרבה, מזמין את אותו אחי מלך אליו לארמון, ומזמין איתו עוד כהנים, בערך כ-80 כהנים בארמון, ולא מתחקר ולא שואל. שימו לב, בתמימות מאוד מאוד גדולה. אז נתתי לדוד לאכול, נו אז מה. מצווה שאול המלך להרוג את אחי מלך עם כל אותם כהנים, ולא מסתפק בכך, אלא יוצא לנוב עיר הכהנים ופשוט הורג את כולם נפש. איזה זדון גדול. וכיוון שכך, לא רק ששאול המלך עם שלושת בניו נהרגו במלחמה בגלל אבון נוב עיר הכהנים, שימו לב לאן הגיעו הדברים האלה. בגלל סנדוויץ' קטן שלא היה לדוד המלך, והלך לבקש אוכל מנוב עיר הכהנים, ונשמע הדבר, ונרצחו הכהנים, כל העיר הזאת נרצחה, נפל שאול ושלושת בניו במלחמה. דבר קטן, איזה השלכות מאוד מאוד גדולות. כיוון שכך, כיוון שנהרגו שאול ושלושת בניו במלחמה, דוד המלך היה כל הזמן מסתתר, מסתתר מפני האויבים שלו, מפני האסונים שלו. הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא פנה לדוד המלך ואמר לו, תשמע, אתה יודע, בגללך מת שאול עם שלושת בניו, בגללך הפסדנו במלחמה עם פלישתים, בגללך הם התעללו בגופות. זאת אומרת, כל זה מההשתלשלות הזאת שאתה לא חשבת והלכת לעיר הכהנים לבקש שם אוכל. למה לא דאגת לעצמך? אז בא הקדוש ברוך הוא בטרוניה לגבי דוד המלך ואומר לו, תשמע, מה אתה בוחר? שמה יקלה זרעך? או שמה אתה טיפול ביד אויב, מידה כנגד מידה. עכשיו דוד המלך ואמר, ריבונו של עולם, אני לא רוצה שיקלה זרי, כי זה, למה הילדים והצאצאים שלי אשמים על מה שאני עשיתי, אלא הם אסר ביד אויב. ויום אחד יוצא דוד המלך לעבר יישוב ספר שנראה ביסטה. היישוב הזה נמצא בגבול בין ישראל לפלישתים. ואיך שהוא יוצא שמה, אז בדיוק אותו שטן, אותו מלאך המוות, מתחפש לצבי, ודוד המלך רואה את אותו צבי וחש ככה לתפוס אותו, לצוד אותו, לעשות משהו על האש, הוא מכוון את החץ עם הקשת שלו לאותו צבי, לכיוון אותו צבי, נותן יריעה ואופ, פספוס. אז הצבי מסתכל עליו, ועוד 30-40 מטר הולך לכיוון הגבול, הגבול של פלישתים. הצבי, אותו צבי, אותו מחופש, מנסה למשוך את דוד המלך, להוציא אותו משטחה של ארץ ישראל. ברגע שאני אצליח להוציא את אותו אדם משטחה של ארץ ישראל, כבר הקדושה תהיה פחותה עליו. השפעת המקום תהיה גדולה עליו. השפעת מקום, שימו לב רבותיי, כמה הדבר חשוב. כמה מקום יכול להשפיע. הרי כולנו מכירים במבול, שאומר הקדוש ברוך הוא, אמחה את האדם, כולם אני משמיד, מה? אם הבן אדם חטא, מה התינוקות חטאו? מה הילדים קטנים חטאו? למה את הבהמה? מה האדמה? מה הצמחייה אשמה? הרי ממילא גם אין להם בחירה. הם לא יכלו להסתכל מה מותר, מה עשו, מה נכון, מה לא נכון. למה הם צריכים לשאת בעונש? אלא הדבר הוא כיוון שהאדם היה כל כך כל כך רע. הדור היה כל כך כל כך רע. הרע פשוט התפשט באוויר. האוויר הזה כולו היה כולו רע. וכיוון שהאוויר היה כולו רע, הרוע הזה נכנס חדר אפילו לילדים קטנים. חדר אפילו לבהמות. חדר אפילו לאדמה, לצמחים, לאבנים. לכן, אמחה את היקום. זה כמו שאדם נכנס לבית החולים, ויש אזור שהאזור הזה מאוד מאוד נגוע בחיידקים. אז הוא עלול להידבק. אז אומרים לו, תזהר, אל תיכנס. אם תיכנס, אתה עלול להידבק. ולא רק שאתה נדבק, כי כל האוויר כולו אפוף חיידקים. אם אתה נדבק, תזהר, אתה גם מדביק אחרים. אז תימו לב, זה השפעה מאוד מאוד מיוחדת לכל דבר. אפילו לדבר שהוא דבר דומם.
אמר דוד המלך ריבונו של עולם, אמסר ביד אויב, והשטן מאותו צבי מנסה למשוך אותו לחוץ לגבולות של ארץ ישראל, כי ההשפעה תהיה יותר חזקה אם אדם עוזב את הארץ הקדושה הזאת. ואז הוא יורה עוד חץ ועוד חץ, והפעם הוא חושב שהוא פוגע, והפעם הוא כמעט פגע, ואותו צבי כל הזמן מתקדם, עד שהצליח למשוך את דוד אל מחוץ גבולותיה של ארץ ישראל, אל תוך פלישתים. שם במקום הגבול יושב לו אדם פלישתי בשם ישבי. ישבי הוא אחיו של גוליית. אתם יודעים, ציבור יקר, שגוליית ודוד המלך היו קרובי ממשפחה. אם כך גם ישבי ודוד היו קרובי משפחה. מדוע? כי אמא של גוליית הלא היא אותה אורפה. ואמא של דוד המלך הלא היא רות. לא אמא, בעצם הסבתא רבא. אבל הם אחיות. זאת אומרת, יש קשר בין גוליית לבין דוד. יש קשר בין ישבי לבין דוד. מסתכל ישבי על דוד המלך שהוא נמצא באזור פלישתים, ואמר, הנה, עת רצון, אני אתפוס אותו, ועכשיו אני אתנקם את נקמת דם אחי גוליית שדוד הרג. ובאמת הוא מצליח לתפוס את דוד המלך. זוכים יהודים יקרים שדוד המלך אמר, אמסר ביד אויב, זה בדיוק כך היה. אמסר ביד אויב. תופס אותו ישבי, עכשיו הוא לא רוצה להרוג אותו, כי זה לא עניין להרוג אותו סתם. הוא רוצה להשפיל את דוד המלך, כי אם הוא משפיל את דוד, הוא משפיל את עם ישראל. אז הוא תופס אותו וקופט אותו, הוא פשוט עוקד אותו, הוא זורק אותו לכיוון השמיים, ומניח חרב, שהחרב נעוצה עם הלהב לכיוון מעלה, ומכוון אותה לבדיוק שדוד המלך, פול על החרב, וכך הוא יוכל להתפעל על מעשה הנפלא. בואו תראו איך הצלחתי להשפיל עד כדי כך את דוד המלך, על ידי שאני זורק אותו והוא נוחת לחרב. מה, ציבור יקר, אני רוצה להגיד לכם שבארמון היה אדם יהודי בשם אבישי בן צוריה. ערב שבת, שוטף את פניו, שוטף את ראשו של מים, ותוך כדי שהוא שוטף את ראשו, את פניו במים לקראת שבת, הוא רואה שתי טיפות של דם במים. טוב, אם היינו רואים אנחנו טיפות של דם במים, היינו רואים, טוב, אז כנראה איזה פצע נגלת, איזה משהו, אולי בקרקפת משהו, איזה זר, אולי מהאף משהו, אבל לא היינו מייחסים לזה כל כך חשיבות, היינו בודקים מאיפה זה מגיע. אבל התבוננות אחרת אומרת, רגע, מה פתאום כתמי דם מגיעים למים? אותו אבישי בן צוריה מסתכל על המים ואמר, אם יש דם, הוא עשה חשבון. הרי דם זה חלק מהמילה אדם. איך הדם הוא חלק מהמילה אדם? אם אני אקח את המילה אדם ואני יוציא ממנה את האלף, שהאלף היא רוחנית, מבטאת רוחניות, כמו בין אדם לאדם, כשנוצא את הרוחניות נשאר אדם, כמו בין אמת למת. האמת, כשמוציא ממנה את הרוחניות, אז זה נשאר דבר מת. כל דבר, זה אומר, רגע, אם ככה יש כנראה סכנה, וסכנה למי? לדוד המל. סכנה לדוד, אני חייב לראות איפה הוא. יוצא אבישי ערב שבת. אבישי בן צוריה יוצא, וקודם כל הולך להתייעץ עם חכמים. אמר להם, תראו, אני רוצה לקחת את סוסו של דוד המלך, וללכת לחפש אותו. תגיד לי, חסר לך סוסים? חסר לך סוסים, וחוץ מזה ידוע, שאסור לאדם מן השורה להשתמש בסוסו של המלך, בכיסאו של המלך, בשרביתו של המלך. זה כביכול ביזיון במלכות. סוס של המלך זה רק של המלך. הכיסא של המלך זה רק של המלך. מה פתאום אתה הולך להשתמש בסוס של המלך? ואכן חז"ל, אותם חכמים בסנהדרין, מאשרים לו, אתה יכול לקחת את סוסו של המלך. לוקח אבישי בן צוריה את סוסו של המלך, ובאמת הסוס הזה מביא אותו למקום היכן שנמצא דוד. זו שאלה, למה דווקא סוסו של המלך? שימו לב, צופים יקרים, מה העניין של השפעה? אבישי בן צוריה יודע שכשהסוס הזה של המלך, שהמלך רחב עליו, הוא שימש את המלך, הוא היה כביכול המרכבה של המלך. המלך כביכול טיפל בו, המלך כביכול גידל אותו, הוא היה בסביבה של ארמון המלך. אומרים חכמים, עד כדי כך אתה יודע, אבישי בן צוריה ידע, אני רוצה להגיע למלך, מי שיביא אותי למלך זה הסוס שלו. כי לסוס של המלך יש לו חיישנים מיוחדים, איפה האדון שלו נמצא. לסוס של המלך יש חיישנים מיוחדים, שכמו של האדון שלו, כביכול, כביכול, יש לאדון רוח הקודש, כביכול, אפילו לסוס? כן.
גם לסוס. כמו שחמורו של רבי פנחס בן יאיר היה מקפיד לא לאכול אוכל לא מאוסר. חמור, מה אתה מבין? ולא היה נוגע באוכל לא מאוסר. כמו של חמורו של רבי יוסי בן דמין יוקרת, שהיה יודע והיה יודע אם היו משלמים לו את שכר העבודה בדיוק את תיקונו, ואם היו מחסירים או שהיו מוסיפים לא היה זז. איך יכול להיות? אלא זה לא נס, צופים יקרים, זה טבע. בעל החיים יכול לקבל את ההשפעה מהמקום שהוא נמצא, מהסביבה שהוא סובבת אותו, מהאדון שלו. אותו בעל חיים יכול לקבל השפעה מהאדון שלו? עד כדי כך. אם כך, כמה אנו יכולים לקבל השפעה מהאדון שלנו? לוקח אבישי בן צוריה את אותו סוס של המלך, והסוס מביא אותו לדוד. הוא רואה אותו נמצא בין שמיים לארץ. אמר עם כמה מילות קודש והעמיד אותו בין שמיים לארץ. אמר לו, דוד, מה אתה עושה כאן? אמר לו, אל תשאל, בזה מה שבחרתי ואני מקבל עליי את הדין. אמר לו, אבל אתה יכול לשנות, אתה יכול לשנות. אמר לו, איך אפשר לשנות? שימו לב, זה הדבר שהאדם יש בו את הכוח לעשות. לשנות ולהשתנות, וממילא, במקום מוות שאמור עכשיו דוד המלך לחוות, מקבל חיים חדשים. איך אתה יכול להשתנות? תשנה את עצמך. תשנה מידה אחת בעצמך. ואתה יכול לראות ניסים ונפלאות. כי כשאתה משנה את עצמך, צופה יקר, אתה ממית את עצמך על ידי עצמך, ואתה בורא את עצמך חדש. וכשאתה בורא את עצמך חדש, אתה אדם חדש. כך הסיפור הזה מספרת לנו הגמרא. הסיפור הזה מספר שמואל. כמה כוח יש לשינוי, וכשדוד המלך קיבל על עצמו שינוי, בין בתשובה, בין בתפילה, בין בצדקה, הוא ניצל, הוא פשוט ניצל ממוות בטוח. איזה פלא פלאים, פלא פלאים, כל דבר. אז איך עבודה? אחד הדברים שאפשר לשנות או לגרום לשינוי, זה לימוד מוסר. עכשיו צריך להבין מה זה לימוד מוסר, כשאדם לומד מוסר, מה זה בעצם מוסר? מה זה אדם מוסרי? אז אנחנו כחברה מכירים שבעצם אדם מוסרי הוא אדם שנוח עם הבריות, יש לו לב טוב, הוא לא עושה רע לאף אחד, הוא אוהב לעזור, הוא באמת אדם מיוחד, הוא עדין מאוד, הוא מוסרי, ככה אנחנו קוראים לזה. אבל חז"ל מתכוונים למוסריות, לדברים אחרים לגמרי לגמרי. נכון שזה אדם טוב, ונכון שיש לו דברים טובים ומידות טובות, אבל להגיע לאדם טוב, להגיע למידות טובות, צריך ללמוד מוסר. מה זה מוסר? מה זה מוסר? שימו לב, מוסר זה מאותו משקל של המילה מובל או מורם. השורש של המילה מוסר זה סמך רש. אז אם מוסר הוא אותו משקל כמו מורם, או מובל, או מוגבה, זאת אומרת שלמורם יש כוח חיצוני על אותו דבר שהרימו אותו. אז אותו עצם הוא בעצם מורם, או מובל. מובל זה דבר מסוים, נניח מטען, שכוח חיצוני גרם לו להיות מובל ממקום אחד למקום השני. אז זה משהו חיצוני שגורם לאותו דבר, לאותו עצם, להיות מורם, או מוגבל, או מובל, אותו דבר, מוסר. מה זה מוסר? שוב, מוסר זה כוח חיצוני שפועל על דבר מה, ומסיר אותו מאותו דבר מה. אם נניח יש לי ארגז של עגבניות, ובתוך ארגז של עגבניות, עגבניה אחת שהיא מקולקלת, ואנחנו לא רוצים שהיא תקלקל את שאר העגבניות, אז מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם מסירים את אותה עגבניה, אותה עגבניה האלה כשעצמה היא בעצם מוסרת, זה דבר שמוסר מתוך השאר. אז זה יכול להיות דבר לא טוב שמוסר מתוך הדבר הטוב, זה יכול להיות גם הפוך, דבר טוב שנמצא בסביבה לא טובה, ומסירים, כוח חיצוני מסיר אותו, ואז הוא הופך להיות מוסר. אז צופים יקרים, כדי לשנות את עצמנו, כדי לברות משהו חדש בעצמנו, וכדי לקבל כוח של מלאכים, אז אנחנו צריכים לשנות. וכדי לשנות צריך ללמוד מוסר. וללמוד מוסר, עוד פעם, זה אנחנו שנהיה מוסר, שנהיה מוסרים. על ידי מי? איך עושים את זה? להיות מוסרים לאן? תוך כמה זמן? לאיזה כיוון? זה, בעזרת השם, נלמד בשיעור הבא.
על המושג מוסר. שיהיה רק בשורות טובות. כל טוב.